ועכשיו מתארח באולפננו יושב ראש הפורום להתיישבות צעירה, אוריה לוברבוים, שלום לך. שלום וברכה. משדה בועז. נכון. ההתיישבות הצעירה זה משהו שעכשיו הרבה שומעים עליו בבחירות האלה. נתניהו סייר ממש עכשיו בשומרון והבטיח להסדיר את ההתיישבות הצעירה. נתניהו עוד הפעם עשה ביקור ביהודה ושומרון, ביקור לפני בחירות, ואנחנו מברכים אותו, אז מברכים אותו גם על האמירה שהוא מחויב להסדרה של ההתיישבות הצעירה. הוא גם לפני זה הגיע לגבעת הראל, אחד היישובים שלנו של ההתיישבות הצעירה, ואף נדר נדר שהוא יעשה את זה. אבל אנחנו שמענו לא רק ממנו, אלא מכל ראשי המפלגות הציוניות התחייבויות, ואנחנו מצפים שההחלטה שלנו, שכבר כתובה, שעל פי טענתו, בסדר, נבלמה אך ורק בגלל גנץ, תעבור כבר בישיבת הממשלה הראשונה. נפתלי בנט, ראש מפלגה אחרת, התחייב שזה יהיה כבר בישיבה הממשלה הראשונה שלו, ההחלטה כמו שהיא תעבור ונסיים את הסאגה הזאת. אתה אומר שהיא כבר כתובה ורק צריך לחתום עליה. עבודת המטה נעשתה. משפטנים, משרד הביטחון, כולם הסכימו שאפשר להעביר אותה. מה שנשאר זה להעביר את ההחלטה. וזה תלוי בראש הממשלה נתניהו, שבישיבה הראשונה, כפי שהוא הבטיח, הוא יאשר אותה. זה תלוי בנתניהו, וזה תלוי גם בשאר ראשי המפלגות שיעמדו בהתחייבות, כי בישיבת הממשלה, הממשלה תורכב מכמה מפלגות, אנחנו נראה בדיוק איך, מחר אנחנו נדע את איך יסתיים הדבר הזה, אנחנו מקווים מאוד שהגוש הימני הציוני ינצח בבחירות האלה, ונוכל להעביר את ההחלטה, החלטה מוכנה. זה בישיבת הממשלה הראשונה להשים אותה ולהעביר אותה. אתה, אוריה לוברבום, גר בשדה בועז, אבל אני שומע בשמאל שאומרים, התיישבות צעירה זה מין ניסיון לומר קצת מילה מכובסת למילה מאחזים. המאחזים הבלתי חוקיים, מה שנקרא. כן. אני, בדוח טליה ססון בעצם, כשדוח טליה ססון יצא, ששרון בעצם עשה את היוטריאן שלו, את המהפך, את ה-180 מעלות לכיוון של פינויים והאסון הגדול של ההתנתקות, בעצם היה שלב ב' שהיה צריך להיות מוכן. שלב ב' היה פינוי של היישובים מאזור יהודה ושומרון לפי הרצון שלו. ואז החליטו לעשות את המיתוג מחדש, שיווק בעצם, של מאחז לא חוקי. היישובים שאנחנו מדברים עליהם זה 70 יישובים שנשלחו על ידי שרון עצמו והמדינה, בבגץ עצמו, וגם טליה ססון שכתבה, שהיא לא בדיוק הימין המובהק והכל, כתבה שזה היה בעידוד הממשלה, בדחיפה של הממשלה, שהיישובים האלה בעצם יצרו את הרצף בדיוק כמו מצפה, פרויקט המצפים של בגין ב-77 באזור הגליל, כדי לשמור על השטח הזה, נשלחנו על ידי המדינה. היישובים יושבים על אדמות מדינה, על אדמות מדינה, לא על שום דבר, לא על אדמות פרטיות ולא על גזל, ופשוט מחכים שהמדינה תסיים את המשימה שהם שלחו אותם לעשות. זה הכל. אוריה, כמה תושבים יש בשדה בועז? בשדה בועז היום יש כבר כמעט 50 משפחות, כמעט 300 איש, יישוב גדול, בנוי, מוכן. בגוש עציון? בגוש עציון, מרכז הקונצנזוס. אני שונא, אני לא אוהב שמדברים על קונצנזוס בגלל שהכל בקונצנזוס. בסדר, יהודה ושומרון, אחרי אסון אוסלו וההסכם היום הזה, חולקה בעצם ל-A, B ו-C. כולם יושבים באדמות מדינה, בשטח C, שהיום נאכל דרך אגב. פלסטינים משתלטים יום יום על אדמות C, והיישובים האלה נועדו לשמור על האדמות האלה. אני אתן את שדה בועז כדוגמה. אנחנו שומעים על כ-3,000 אדמות מדינה שנאכלות יום יום בפרויקט ממומן על ידי האיחוד האירופי, על ידי עבודה מסודרת ומאורגנת של הרשות הפלסטינית, לכבוש את אדמות C מהידיים. זאת אומרת שהאסטרטגית טוב לממשלה וטוב לראש הממשלה לאשר ולשמר את המאחזים או היישובים האלה. גם אסטרטגית וגם ערכית. הרבה מפלגות קוראות לעצמם מפלגות ימין. כמות התירוצים ששמענו ב-20 שנה האחרונות, למה לא מסדירים, פעם זה בגלל ממשל או עד בארצות הברית, פעם זה בגלל לא ממשל, פעם זה ממשלת שמאל, פעם זה רוטציה. הבחירות האלה, אני מאוד מקווה שכולם יצאו להצביע, ובסוף יהיה פה ממשלה שתשים את ההחלטה שלנו, כמו שאמרתי לך, שגמורה, נגמר עבודת המטה, לסיים את הדבר הזה. תגיד רק, מה הסטטוס, מה זה אומר מבחינתכם שאתם גרים במקום שהוא לא מוסדר? מה זה אומר בפועל ביום-יום? ביום-יום זה אומר שלקרוב ל-25 אלף איש, קרוב ל-16 אלף ילדים, אין תשתית, אין מים מוסדר, אין חשמל מוסדר, אין אינטרנט מוסדר. עכשיו בתקופת הקורונה, כל עניין הזום, אתה רואה שפשוט אין אפשרות לנהל את החיים ככה. אין ביטחון, אין מרכיבי ביטחון. לא מכירים, הרי היישובים האלה לא סתם יושבים במקומות, הם הקצה, הם הגבול. הם יושבים בדרך כלל בסביבה של הכפרים עוינים, ואין להם את המינימום ביטחון שיש.
לא ביקשנו עכשיו וילות ודברים אחרים, ביקשנו את המינימום שכל אזרח בישראל מגיע לו, אנחנו אזרחים שמשלמים, כולם קצינים בצבא, משרתי מילואים, אנשים נורמטיביים שבאו, עשו את המשימה בשביל המדינה, והמדינה שכחה לתת להם את המינימום. יושב ראש הפורום להתיישבות צעירה, אוריה לוברבוים, תודה רבה לך. בכיף.